איסור חג כמו יום טוב. אומרת הגמרא, עשה איסור לחג. אומרת הגמרא שם משל למלך שהבנים שלו וחתנים שלו התקדמו בהרבה מדינות, גם היו מלכים, שרים, רוזנים ועוד הרבה מדינות, והם מתגעגע על כל הילדים שלו. קבע ילדים מפגש, כל הילדים אצל אבא שלם המלך שבוע שלם. המלך היה מרוגש, כל הבנים, הנכדים, הבנות, החתנים, כל היום אצלו שבוע, והוא סס ושמח ומבסוט, מתעלס איתם ומבסוט. ביום האחרון, ביום השביעי, לעת ערב עושים מסעודה, רואים את אבא שלם המלך בוכה. הוא אומר, אבא למה אתה בוכה? אתם עוד שעתיים שלוש נוסעים, ועוד פעם נשאר לבד. קשה עליי פרידתכם. מה נעשה אבל אבא, זה החיים. תשארו עוד יום אחד. אותו דבר אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. באתם אליי לבית המקדש, עליתם לרגל, שבעה ימים. קשה עליי פרידתכם. תשארו עוד יום אחד. אל תמהרו לצאת. יצא שבת, אל תהיה מהמערים תוך דקה לדליק סיגריה, לא כדאי לך. אל תהיה ברשימה השחורה הזאת. תחכה עוד שעתיים. תמשיך עוד קצת. שמעתי מהרבה אנשי דעה. אמרו לי הרב, השנה יצא לנו פורים מוצאי השבת. אמרנו, המשכנו את היום, את השבת עוד יום. בכלל לא הדלקנו את הטלפון. או, איזה נחת. אתם ראיתם איזה כיף לי ההצרעת הזאת של הטלפון. אז יום אחד הוא לא עבד, מה קרה משהו? המשק בסדר? הכל בסדר? כן. עם הטלפון, בלי הטלפון זה גם בסדר. תראה איזה יופי.